תודה רבה לכם שהחלטתם לקבל את ספר השיטה במתנה. הספר מיד אליכם, אבל רגע, הבטחתי הקדשה. ואני מיד שולח אליכם את הספר, כפי שהבטחתי בדואר רשום, אליכם. ואני רוצה להגיד לכם שאנשים מצליחים מנצלים הזדמנויות טובות, ואני רוצה לתת לכם הזדמנות נוספת להיפגש איתי באופן אישי. להיפגש איתי היום עולה 750 שקלים בגישה של אחד על אחד, ואני רוצה לתת לכם אותה במתנה מלאה. מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם פה מתחת בטופס ולתאם את הפגישה. מה אנחנו נעשה בפגישה הזאת? אנחנו נדבר על הצרכים שלכם, נראה מה התשתיות שלכם, איך אפשר למנף ולסגשג את המכונת שיווק עבורכם, ואיך אפשר לגרום לזינוק מטורף בעסק שלכם על ידי המערכות השיווק ומערכות השיווק המתקדמות שיש היום בתחום. אל תפספסו את ההזדמנות הזאת, היא לא תחזור על עצמה. מה שאתם צריכים לעשות, להירשם פה בטופס למטה, ואני אתאם איתכם את הפגישה באופן אישי. שיהיה לכם המשך יום טוב, והספר בדרך אליכם.